שלום, זה פה, יושבים ערן ירדני, צלם סטילס. אני צלם מסחרי כבר קצת יותר מ-20 שנה. התחלתי עוד בחדר חושך אצל סבא שלי בקיבוץ כשהייתי ילד. כן, הכיוון שלי בסופו של דבר תמיד יהיה אומנות, תמיד יהיה לכוון למשהו המושלם הזה שמישהו ירצה לתלות בבית. אני חושב שזה בסופו של דבר מה שאני מכוון אליו, לזקק את היצירה למשהו אחד שיהיה מבחינתי גם מושלם טכנית, אבל גם מביע משהו על כל דבר בעולם, שיהיה אוניברסלי. ההבנה הזאת שאתה יוצר משהו טוב, שאתה יוצר משהו מדויק, שכל האלמנטים איכשהו מתחברים, זאת הפסגה בעצם. זה המקום שאני גיליתי שאני מאוד אוהב להיות בו, שאני תמיד מכוון אליו, לדעת שהתאורה מושלמת, הסטינג מושלם, המצולם נמצא בדיוק במקום הנכון, זה משהו שאני מנסה לכוון אליו כל פעם מחדש, אפשר להגיד. זה האושר, זאת הנירוונה אולי של הצילום. אני חושב שזה מה שאני מכוון אליו.